ערב טוב, קוראים לי יהל קיאט, ואת השיר שאני הולך לשיר לכם, קוראים לו ישראל השלישית. הוצאתי אותו בזכות מרכז קטיף שתמכו בשיר הזה, בהפקה שלו, הוצאתי אותו לפני שנה, ואני מרגישה שהיום הוא רלוונטי מתמיד. סוגרת חלונות על הדרך נערים ידיים מושטות אוטובוסים שחורים משכבות של הגנה מנסים שלום על שלטי האזהרה בית ראו על גבעה סמוכה צעירים אחרים מתכונן תודה.